שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו בשיעור הזה נגדיר מהי מטריצה הפיכה. בואו נצא לדרך. שימו לב שהפעם אין לנו תזכורת, כי עוד לא... אנחנו רק מתחילים עכשיו, אז אנחנו ישר נתחיל בהגדרה תזכורות בשיעורים הבאים. A, מטריצה מסדר N על N, עם איברים בשדה F, כלומר ריבועית. A נקראת הפיכה, אם קיימת מטריצה B, מאותו סדר n על n עם איברים באותו שדה f, כך ש-ab שווה ל-ba שווה ל-i. ושימו לב, מטריצות לא מקיימות באופן אוטומטי ש-ab שווה ל-ba, לכן זו, זה חלק מאוד קריטי בהגדרה, ש-ab יהיה שווה ל-ba, ובנוסף התוצאה תצא i. למה i? i היא האדישה לכפל במטריצות. בדיוק כמו שבמספרים, ab שווה ba שווה 1. מי זה אחד? האדיש לכפל במספרים. במספרים לא חייבים להגיד a,b שווה b,a שווה 1, שמה זה קורה אוטומטית. אצלנו במטריצות זה לא קורה אוטומטית. חייבים לדרוש את זה בהגדרה. המטריצה b נקראת ההופכית או ההפוכה של a. אנחנו גם נראה שאם b קיימת, אז יש רק אחת כזו, אנחנו חייבים עוד לראות את זה, כי זה שזה קורה במספרים, זה לא אומר שזה גם יקרה במטריצות. אנחנו נוכיח את זה, אנחנו נראה שזה מה שקורה, ולכן נוכל לסמן את b בתור a-1. מינוס אם יש רק הופכית אחת, נוכל לתת לה סימון קבוע, a בחזקת מינוס 1. אה, אתה שואל אם בכלל יש מטריצות הפיכות, שאלה טובה. אנחנו רוצים להתחקות אחרי הפיכות של מספרים עם הפיכות של מטריצות. אולי בכלל אין דברים כאלה, אנחנו שמים הגדרה ואולי אין לי מטריצות הפיכות בכלל. אז דבר ראשון, בואו נראה כמה דוגמאות ממש פשוטות. מטריצת היחידה מקיימת ש-i כפול i שווה i. כפול I שווה I. שווה זהו, מטריצה הפיכה אחת, כבר יש לי. זה הכל, בואו נמצא עוד אחת. המטריצה 2, 0, 0, 2 הפיכה. נכון, אנחנו עדיין לא יודעים למצוא את ההופכית שלה, אבל לא כל כך קשה לשכנע אתכם, שאם אני לוקחת את המטריצה 2,0,0,2 וכופלת במטריצה, חצי, 0,0,חצי, לא משנה מאיזה צד, חצי, 0,0,חצי כפול 2,0,0,2, אני אקבל את מטריצת היחידה. חשבון מאוד מהיר, פעמיים השורה הראשונה, זה פעמיים חצי ואפס נותן באמת 1,0, ו... פעמיים שורה שנייה, גם פה אני אקבל 0, 1. זה יעבוד. ו? כאן אני מקבלת חצי פעם שורה ראשונה, 1, 0, וחצי פעם שורה שנייה, 0, 1. אז הנה, מצאנו מטריצה הפיכה. אה, אתה מציע, או יותר נכון שואל, האם כל מטריצה סקלרית שונה ממטריצת האפס תהיה הפיכה? אני מקווה שאתם רואים שכן. אם היא סקלרית ושונה מ-0, יש לי פה את אותו סקלר שהוא לא 0, תקראו לו A. אם A הוא לא 0, הוא הפיך, זוכרים הפיכות של מספרים? אז הוא הפיך. אז אני פשוט צריכה לכתוב כאן את A מינוס 1, 2 עם חצי, 7 עם שביעית, 2 שליש עם שלושה חצאים, לא משנה איזה מספר אנחנו נשים פה. זהו, ברגע זה, אז אכן... השאלה שלך, התשובה לשאלה שלך היא שכן, וברגע זה מצאנו אין סוף מטריצות הפיכות. זהו, אז עכשיו שאנחנו יודעים שיש המון מטריצות הפיכות, שווה לנו לדון בנושא. אה, הנה שאלה מעניינת. מה קורה אם המטריצות הן לא ריבועיות? בהגדרה היה כתוב A ריבועית מסדר N על N. מה קורה אם המטריצות לא יהיו ריבועיות? המקרה הלא ריבועי אנחנו נראה ש-a, b שווה ל-i, או b,a שווה ל-i, אבל את שניהם ביחד לא נוכל לקבל. בואו נסתכל על זה טיפה יותר לעומק. בואו תראו את הדוגמה הבאה. אני לוקחת a כפול b, כש-a זו המטריצה 1, 0, 7, 0, 1, 9, אני רוצה לכפול במטריצה b, שימו לב שהמטריצה הזו היא 2 על 3, אני אכפול ב-B ואני רוצה לקבל את I. מאחר ופה כתוב 2 על 3, ה-I שאני יכולה לקבל זה 2 על 2, כי I היא מטריצה ריבועית, יהיה מסדר 2 על משהו ריבועי 2 על 2. טוב, בואו ננסה לנחש B. שימו לב שמטריצת היחידה מסתתרת בתוך המטריצה A, ואני יודעת לעבוד בצורה כזו. אני צריכה לשלוף את העמודה הראשונה ולשים אותה כאן. איך שולפים עמודה ראשונה ממטריצה? נכון, 1, 0, 0. פעם אחת עמודה ראשונה, 0 פעמים עמודה שנייה, 0 פעמים עמודה שלישית. אתם בטח כבר מנחשים, מה יהיה כאן? אני רוצה לשלוף עמודה שנייה. 0, 1, 0. זהו, A כפול B שווה ל-I. הצלחנו. זה אומר ש-A הפיכה ו-B הופכית שלה? בואו ננסה את הכיוון השני. זכרו שההגדרה אמרה, AB שווה BA שווה ל-I. בואו נכתוב, נבדוק למה שווה BA. אני לוקחת את B, שמה לצד שמאל, לוקחת את A לצד ימין, מה יוצא החשבון? נכון. 1, 0, 7, 0, 1, 9, 0, 0, 0. לא הצלחנו לקבל את I. בצדק, כדולמדה מציע לנו, בואו ניקח דוגמה אחרת. בסדר, אז הדוגמה שלך לא עבדה. תחפשי דוגמה אחרת. טוב, אז הנה תרגיל. התרגיל הזה, אנחנו נראה שאם A ו-B לא מטריצות ריבועיות, אבל A, B ו ba מוגדרות, אפשר לחשב את A,B ואפשר לחשב גם את BA. אז לפחות אחת מהמכפלות, A,B או BA, לא תצא מטריצת היחידה. עכשיו נשים לב שכדי שהמכפלות האלה יהיו מוגדרות, גם AB וגם BA, אני קצת מוגבלת איזה סדרים אני יכולה לבחור. אז אני צריכה לבחור את A מסדר M על N, זה אוטומטית יגיד לי ש-B חייבת להיות N על M, כדי שנוכל לחשב גם AB וגם BA. אבל המטריצות הן לא ריבועיות, זוכרים? אנחנו דנים עכשיו במקרה הלא ריבועי, ולכן אני יודעת ש-M ו-N שונים זה מזה. אבל, אחת M על N והשנייה N על M. למשל, אחת 7 על 5, השנייה 5 על 7. אחת 3 על 2, השנייה 2 על 3. אז בואו נניח, בגלל שהם שונים, ש-M קטן מ-N, כלומר, M הוא המספר הקטן מבין השניים. בואו נסתכל על המטריצה BA. אני יודעת שתצא מסדר N על M. N על M, M על N, התוצאה תצא מסדר N על M. מה אנחנו יודעים על מכפלת מטריצות? הדרגה של b כפול a תמיד קטנה או שווה מהמינימום של m ו-n. וזה יהיה קטן או שווה מ-m. למה? כי b מראש מטריצה מסדר m על m, ולכן הדרגה שלה לא תהיה יותר מ-m. אבל רגע, זו מטריצה n על n. אני רוצה לקבל את מטריצת היחידה מסדר n על n. אם זה M, אני לא אוכל לעולם לקבל את ה-N, כי הדרגה M קטנה ממש מהדרגה של ה-N ששווה ל-N. ושימו לב ש-N זה הסדר של, שמופיע במטריצות, והוא יותר גדול מ-M. שוב, תהיה לי מטריצה BA מסדר N על N, שהדרגה שלה לא יותר מ-M, ולכן היא לא תוכל לצאת אף פעם מטריצת היחידה שדרגתה n שגדול יותר מ-m. לכן בוודאות ba לא תהיה שווה ל-i. אז אין מצב שכש-M הוא הקטן ו-n הוא הגדול, שאני אוכל לקבל AB שווה ba שווה ל-i. טוב, אם כך, נחשוב אחרת. בואו ניקח את m להיות הגדול ו-n להיות הקטן. טוב, אני מניחה שאתם מבינים שאז המטריצה AB... תהיה מסדר M על M, והיא תקיים בדיוק את אותו דבר כמו קודם. הדרגה לא יכולה להיות, להיות יותר מ-M ו -M, כלומר לא יותר מ-N, לכן לא נוכל לקבל את IM שהדרגה היא M יותר גדולה מ-N. אז גם פה AB שווה BA שווה ל-I לא יכול להתקבל. נכון, מה שיוצא זה שהמטריצה הגדולה מבין השתיים תמיד תקלקל. המטריצה הקטנה יכולה לצאת הפיכה. הראיתי לכם קודם, 2 על 3, 3 על 2 וקיבלנו את i. אבל המטריצה הגדולה, לא משנה איזה דוגמה תיקחו, לעולם לא תוכלו לקבל את מטריצת היחידה בסדר הגדול יותר. בואו נראה רגע הגדרה. a ו-B לא ריבועיות, אבל A-B כן מוגדרת. אומרים שלמטריצה a יש חופכי ימני, או שלמטריצה B יש הופכי שמאלי, אם AB שווה ל-I. שימו לב, AB שווה ל-I, ל-A יש הופכי B מצד ימין, ל-B יש הופכי A מצד שמאל, אבל כבר ראינו ש-B, A שווה ל-I, לא נוכל לקבל. מסקנה, מטריצה A היא תהיה הפיכה, אם יש לה גם הופכי ימני, גם הופכי שמאלי, והם שווים, כי צריך להיות גם a,b שווה ל-i וגם b,a שווה ל-i. הופכים מימין, הופכים משמאל, ושניהם שווים זה לזה. אהה, זה מזכיר לך גבולות. נכון, גם בגבולות של פונקציה אנחנו רוצים להגיד שיש גבול, אם יש גבול מימין וגבול משמאל, והם שווים זה לזה. אתה צודק, זה באמת מזכיר גבולות. אבל, אם אני רוצה הופכי ימני, והופכי שמאלי, ושיהיו שווים זה לזה, זה חייב להיות המקרה הריבועי בלבד, ש-A תהיה מטריצה ריבועית. ולכן, כבר בהגדרה, הצהרנו שהמטריצה שלנו היא ריבועית. שימו לב שבקורס הזה אנחנו לא נתעסק בהפיכות חד צדדית. המטריצות אצלנו יהיו הפיכות במובן הריבועי, שיש הופכים מימין, הופכים משמאל, ותמיד שווים זה לזה. זהו חברים, סיימנו להפעם, בשיעור הבא אנחנו נראה שאכן ההופכי של A, אם היא הפיכה, הוא יחיד, יש רק אחד כזה. תודה רבה לכם.